אז ערב טוב לכולם, שמי דוד לוי פאור, ואני איתכם הערב בעוד מפגש של מעברים, הסדרה שלנו על מידות טובות, מידות רעות באקדמיה, אקדמיה קצת יותר אתית, גם במישור הפרופסיונלי וגם במישור האישי, שניהם משלימים אחד את השני, אבל הם שני דברים שונים. הסדרה הזאת מכילה מפגשים שונים לאורך שנה כבר, זה השנה, אנחנו עוד מעט נסיים שנה, ואיתנו הערב פרופסור שי לוי ודוקטור חלד פורני. הם ידברו על אוניברסיטת המחקר העכשווית, משמעות ומשמעת, ייעוד ושיעבוד. זה איזו שיחה שאולי אפשר גם להכניס אותה לסדרה ההיסטורית שלנו, ואולי נפיץ אותה גם שם. היא הוגדרה כך. זו שיחה בין אנתרופולוג ומשפטן על גבולות הדעת האקדמית ועל מה שמעבר לגבול. ובסדרה שלנו שי לוי הוא כמובן המשפטן וחלד פורני הוא האנתרופולוג, והם יובילו את השיחה, אני אנחה את החלק של השאלות והתשובות ואנצח מאחור. אני אגיד ששי הוא ראש מכון לבן ליר בירושלים, הוא פרופסור בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, וגם ראש משותף של מרכז מינרווה לחקר בינתחומי של סוף החיים. הוא חלק מהקבוצה הישראלית הטובה מאוד בתחום של אתיקה בכל האוניברסיטאות בארץ. אז אתיקה ומשפט או אתיקה ופילוסופיה, הוא שם אחד המובילים. דוקטור חלד פורני הוא מרצה בכיר בחוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת תל אביב, והוא בודק תיאוריה חברתית, מודרניות, שפה וספרות, תיאולוגיה, חילוניות, פלסטין כמובן, וההיסטוריה של אנתרופולוגיה. אני אגיד כזה דבר, תודה רבה לשי, תודה רבה לחלד, והזירה היא שלכם, לשיחה שלכם. אז מי מתחיל? אני בבקשה. אז... דוד ולכולכם תודה, תודה דוד על ההזמנה, וכבוד לנו להיות כאן, לחלוק דעתנו ולשתף את הפורום הזה במחשבות שלנו, בשאלות ובתיות שלנו על האוניברסיטה העכשווית. אני גם רוצה להודות בצורה אישית דוד, כי נתת לנו הזדמנות לי ולשי להמשיך דיאלוג כנראה שמתנהל בינינו מזה שנים, ובשבוע האחרון ספציפית היו לנו מספר שיחות אינטנסיביות על הנושאים של אוניברסיטה ודיסציפלינות וגבולות ומגבלות. אז תודה על ההזדמנות שהייתה לנו השבוע, ומקווה שנפתח מספיק נושאים ותהיות ושאלות כך שנוכל גם לנהל דיון עם הקבוצה כאן שהוא פורה ומעניין לכולנו. שלושת התאמות שינחו את השיח, את הדיאלוג ביני לבין שי, וכבר התפתחו במשך השבוע האחרון, זה תאמות שנובעות מחוויה של הוראה משותפת שהייתה לנו, לי ולשי, בשנים האחרונות. אנחנו לימדנו ביחד שני קורסים, שהיו פתוחים לסטודנטים וסטודנטיות גם ממשפטים וגם ממדעי חברה. קורס אחד קראנו לו המפנה האתי, וקורס שני שנקרא חוק וחילוניות, או משפט וחילוניות, אולי תתקן אותי שי אם אני טועה. אנחנו רוצים דווקא לגשת לחוויה הזאת של הוראה משותפת, כמין קרש כזה שממנו נוכל להבין, לעשות רפלקציה על הדברים שעברו עלינו והמחשבות שזה הוליד, לשתף ולנהל קורס שמביא דיסציפלינות שונות והגבולות שביניהם. מתוך רפלקציה על חוויית ההוראה המשותפת הזו, נרצה, אני ושי, שנדבר למשל על שלושה נושאים. אני תכף אציין מהם. קודם כל, מגבלות הדיסציפלינה. ב', מגבלות וגבולות האקדמיה העכשווית.
ולבסוף, ייעוד ושעבוד באקדמיה, ואיך לחשוב מעבר לאקדמיה העכשווית ומעבר לדיסציפלינות, איך שהן קיימות היום. אז שי, אולי תרצה להוסיף או לפתוח כבר בנושא הראשון שלנו, שהוא מגבלות הדיסציפלינות. תודה רבה לך, נד, ותודה רבה לדוד על הפורום. זה טוב להיות כאן הערב ולראות חברות וחברים ישנים וחדשים. וחלד באמת דיבר על המצוקה או על אי הנחת שהובילה אותנו אחד אל השני ולנסות ללמד ביחד באוניברסיטה. הייתי אומר, אנתרופולוג שמתעניין באתיקה, כלומר במובן מסוים בחוק, ומשפטן שיש לו רקע בסוציולוגיה ומתעניין בשאלות אנתרופולוגיות, אז המפגש הזה הוא באמת מפגש שמנסה לבנות קשר. אנחנו מכירים, כי נעלו הרבה שיחות גם במסגרת הזאת, על האתגרים שהאוניברסיטה ניצבת בפניהם מבחוץ. פוליטיקה, כלכלה, יותר מדי מעורבות פוליטית באקדמיה, פחות מדי אקדמיה פוליטית, יותר מדי כפיפות של האוניברסיטה לכוחות כלכליים ושוק, אולי פחות מדי מעודכנות של האוניברסיטה והליכה לקראת צרכי השוק. אנחנו רוצים לנהל את הדיון שלנו סביב כמה צירים, אבל בכל מקרה, ותמיד אני חושב, אנחנו רוצים לחזור להיגיון הפנימי של האוניברסיטה, אם אפשר לדבר על זה ככה, או לכללי הדקדוק הפנימיים של הדיסציפלינות והחשיבה האקדמית, ומתוכם גם לצאת החוצה ולבחון את גבולות האוניברסיטה. אז הנקודת מוצא טובה, אני חושב, היא הבעיה או האתגר שמציבות בפנינו הדיסציפלינות, המחלקות, שבעצם יוצרות את המבנה הפנימי של האוניברסיטה, והחלוקה לדיסציפלינות. אז אנחנו מכירים את הביקורת המוכרת על החלוקה הדיסציפלינרית, הביקורת שאומרת שהדיסציפלינות נולדו ונוצרו במאה ה-19, ובעצם אולי נענו לצרכי התקופה, אבל היום אנחנו נמצאים בעולם אחר לגמרי, והדיסציפלינות לא רק שהן לא תמיד תורמות לנו להבנה של המציאות, אלא לפעמים הן ממש משבשות את ההבנה של המציאות. אולי הבעיה מוכרת וידועה היא ההבחנה בכלל בין מדעי הרוח ומדעי הטבע, מדעי האדם ומדעי הטבע, שבה לא נעסוק היום, לא באופן ישיר, אבל אנחנו, אני חושב, ניגע בזה בעקיפין. בעיה פחות מוכרת היא הבחנה בין מדעי הרוח ומדעי החברה, שאני חושב שהיא הבחנה מעניינת ששווה רק להיזכר בה. החלוקה הזאת שבה מדעי החברה מקבלים את העיסוק בעולם, בפוליטיקה, בכלכלה, בחברה, ולעומת זאת מדעי הרוח מקבלים את העיסוק בדברים שהם לא מהעולם הממשי, אלא משאלות של הרוח וקצת בטקסטים, הפילוסופיה, הספרות, ההיסטוריה, דברים שנתפסים כפחות ממשיים. ובעצם במילים אחרות, מדעי חברה ללא רוח וללא רוח ומדעי רוח ללא עולם. בדרך כלל כשאנחנו חושבים על הבעיות האלה, אנחנו חושבים שהפתרון שלהם הוא בניסיון לגשר בין דיסציפלינות, כמו שאולי אפשר היה לחשוב מהחיבור כאן של משפטן ואנתרופולוג. אבל מסיבות שיוברו עכשיו ובהמשך, אנחנו לא חושבים שהפתרון, או לפחות אני אדבר בשם עצמי, לא חושב שהפתרון של בין תחומיות כאן הוא המפתח, כי הבעיה היא יותר עמוקה וחיבור של דיסציפלינות לא יכול לתת מענה לבעיה עמוקה יותר של האוניברסיטה או של החשיבה האקדמית. כרגע בשלב ראשון אני רוצה לנסח את הבעיה באופן הבא, וגם ככה להזמין את חלד בחזרה לתוך השיחה, אבל לנסח את הבעיה כך, שבעצם הבעיה של האוניברסיטה היא, או של החשיבה האקדמית או הדיסציפלינות האקדמיות, זה שהן מתנהלות במידת האדם. הכל במידת האדם, במידת האנתרופוס, הבסיס גם לחשיבה האנתרופולוגית וגם לחשיבה המשפטית. ודברים שהם לא במידת האדם, כמו למשל מצד אחד התייחסות רצינית לטבע, או במקרים שאני חוקר לבעלי חיים, והמקום שלהם למשל בעולם המשפט, ומצד שני ההתייחסות לאלוהים, או לדברים שהם
מעל בני אדם, לא זוכה ולא יכול לזכות באופן שבו בנויות הדיסציפלינות האקדמיות כרגע לפחות, או רוב הזמן, להתייחסות רצינית. אנחנו יכולים לדבר על היחס של בני אדם אל האל. למשל, אני אביא דוגמאות מעולם המשפט. אנחנו יכולים לשאול, לדבר על הדת במושגים של הזכות של בני אדם לחופש דת, או לפולחן דתי. אנחנו יכולים לדבר על רגשות של בני אדם ביחס לדת והפגיעה ברגשות. אנחנו יכולים לדבר על החובות של בני אדם כלפי בעלי חיים, ומתוך כך לחשוב שאנחנו גם מדברים על מה שנקרא בטעות הזכויות של בעלי חיים. אבל מאוד קשה לנו, והשפה לא נמצאת בתוך האקדמיה, לדבר על הדברים לא בתוך הרדוקציה לשאלת בני אדם, בלי הרדוקציה של הדת לשאלות של חברה ותרבות, בלי הרדוקציה של בעלי חיים מעולם הטבע לשאלת הצרכים והיחס של בני אדם אליהם. למשל, קשה לנו לחשוב על שיחה רצינית, לא על זכויות בעלי חיים, אלא על חובות בעלי חיים. אנחנו יודעים, היסטורית, שיש עולם משפטי כזה שבו מתייחסים לבעלי חיים כשחקנים בתוך העולם, ושמדברים גם על החובות שלהם ומעמידים אותם גם למשפט. אנחנו מתקשים לחשוב על השאלה של החוק הדתי ולקחת את החוק הדתי ברצינות, למעט האופן שבו אנחנו חושבים עליו כאיזשהו שיקוף של סוציולוגיה או אנתרופולוגיה של בני אדם. אז אני חושב שזאת לפחות השאלה שאיתה אני נכנס לשיחה הזאת וגם למחקר שלי, מה זה אומר לקחת ברצינות את מה שנמצא במובן מסוים, עוד פעם, בקוסמולוגיה המאוד נוצצת שלנו, מה שנמצא מתחת לבני אדם ומה שנמצא מעליהם, אבל על כל פנים, מה שמאכלס את העולם שלהם. וזה המקום גם, אני חושב, אני אוסיף עוד מילה, שאפשר לדבר בו בעצם על אתיקה באופן רציני. אתיקה לא רק כשאלה של מה עלינו לעשות, אלא במובן האטימולוגי המקורי של המילה אתיקה, של אתוס, של הדוולינג פלייס, של מקום המושב שלנו, של העולם שאנחנו מאכלסים, ואיך אפשר להרחיב, במקרה שלי, את גבולות המשפט והחשיבה על חוק, מעבר לגבולות של רק היחסים בין בני אדם לבין עצמם, או החשיבה על אינטרסים של בני אדם ביחס לאלוהים ובעלי חיים. אז אלה השאלות שאיתם אני נכנס לשיחה. חלד, אני חושב שאתה כמובן תדבר על מה שאתה רוצה, אבל אני רוצה לעודד אותך גם לדבר על השאלות האלה דרך הספר החשוב שפרסמת לאחרונה, Redeeming Anthropology, A Theological Critique of a Modern Science, שאני חושב שמתמודד לפחות עם חלק מהשאלות האלה. כן, תודה לך. אז אני אתייחס לזה, אולי זה לספר שלי שבו מנסה להבין מה יש בין לאנתרופולוגיה ותיאולוגיה, כשתי דיסציפלינות, אבל חשוב לי שטיפה אחזור אחור הזמנית לחוויה הזאת שבה למדנו ביחד. אני חושב שכשאני עושה רפלקציה על החוויה הזאת, ברמה הכי הכי בסיסית, אולי אפילו טריוויאלית, שי, לא יודע אם שמעת אותי אומר את זה, זה מתוך באמת העמדה של לתנער או להתקומם האנרציה של דיבור פנימי אנתרופולוגי. אני אישית, זאת עמדתי האישית, משעמם לי רק לדבר עם אנתרופולוגים ואנתרופולוגיות, אז תמיד חשוב לי לדבר אנשים מחוץ לדיסציפלינה. אולי זה לא דרך מדויק, זה לא עושה צדק למורכבות של ההחלטה ללמד ולחשוב ביחד עם אנשים מחוץ לדיסציפלינה. להגיד את זה ולנסח את זה בצורה אחרת, זה לומר, אני לא חושב שאני יכול להגיע להבנה מושכלת, להבנה מעמיקה, לדיסציפלינה שלי, אם אני רק מדבר עם אנשים מהדיסציפלינה שלי, אלא להפך, לנסות להבין את המקום שלה ואת היחסים שלה עם דיסציפלינות אחרות. איך ידע מתארגן באוניברסיטה. ההנחה שלי היא שלעתים, זה עוזר לי להשתמש במטאפורה של מחסומים. אני רואה שמחסומים זה מציאות של המקום כאן, אבל אני די לעתים קרובות מוצא את עצמי חושב את הדיסציפלינות כמין צ'קפוינט.
ממש כפי שראים במציאות הצבאית כאן, של, שמסדירים את התנועה, מה מותר להיכנס, מה לא מותר להיכנס. ואז יש לי את הצורך, את הדחף הזה, לנהל שיחה עם קולגות מדיסציפלינות אחרות. ואני תוהה, למה הפרדיגמה הזאת, למה המטאפורה הזאת של מחסומים, לא יודע, משתלטת על המחשבה שלי של ארגון ידע באוניברסיטה, ומה המחיר של זה, של מה שאני קורא לו פיצול הידע. אני לא בטוח עד כמה, האוניברסיטה איך שהיא מתנהלת היום, אולי אני, I'm getting ahead of myself, אבל אשמח לחשוב ביחד איתך, להמשיך לחשוב ביחד איתך, שיין, עד כמה אוניברסיטה היא באמת אוניברסיטה קמיץ' כפי שהמילה בלטינית מעידה על זה, יוניברס. הרגשה שלי שאין יוניברס, יש דווקא לא יוניברסיטי, אלא יוניסקטומי, שהכל מקוטע, וקשה לנו לראות את הקשר של המדעים שלנו, של הדיסציפלינות שלנו, והמקום שלהם בעולם. כי הפרופסיונלי צריך להיות כאן, האתי צריך להיות שם, האפיסטמולוגי שם וכן הלאה. ומכאן העניין שלי בתיאולוגיה, אפרופו, עלית את הנושא של, של הספר. זה מין קריאת הספר שבו אני בוחן את הקשר בין תיאולוגיה ואנתרופולוגיה, זה לבחון מה יש לנו ללמוד כאנתרופולוגים ואנתרופולוגיות משיח שכמו שלנו באנתרופולוגיה אכן מתעניין באחר, the other, בשונות, בדיפרנט, אבל אין לו את הסטריקטורס, אין לו את המחסומים עוד פעם שיש לאנתרופולוגיה. כי שאלת האל היא שאלה די לגיטימית בתיאולוגיה, והיא לא לגיטימית באנתרופולוגיה ובכלל באקדמיה העכשווית. אז מה קורה כשאנתרופולוגיה ותיאולוגיה נפגשות כדיסציפלינות? אני אעצור כאן ואתן לך להמשיך, בבקשה. אלא אם אתה רוצה שאני אפתח נקודה שעברת עליה אולי במהרה. אני רוצה רגע לחדד שני דברים שאמרת, חלל, ואני חושב שהם שניהם חשובים. אחד, זה העניין של גבולות דיסציפלינריים. מה שאפשר להגיד בכלכלה, הוא רלוונטי לכלכלה, ואי אפשר להגיד את זה במדעי המדינה, ואי אפשר להגיד את זה בספרות, ולכל דיסציפלינה יש את ההיגיון שלה, ואנחנו מתוך החיים שלנו באקדמיה, רואים כמה זה קשה וכמה קשה גם מוסדית ללמד ביחד, כן? זה לא משהו שהמערכת מאוד מעודדת אותו ומאפשרת אותו, כמה קשה לנהל שיחות קרוס דיסציפלינריות, זה אתגר. בתחומים מסוימים זה אפשרי, אבל זה יוצא מן הכלל, בדרך כלל, שמעיד על הכלל. זה עניין אחד, ואליו התייחסתי גם כשהזכרתי את העניין הזה של בינתחומיות כפתרון, אבל כפתרון חלקי של הבעיה הזאת. זאת אומרת, כאיזושהי שיחה שהיא אינטרדיסציפלינרית או מולטי-דיסציפלינרית, שבו מנסים למצוא בכל זאת איזשהו מחנה משותף לשיחה, לפעמים זה מוביל לעוד יותר התמחויות. נכון, לא מספיק שהמשפטנים מדברים רק עם המשפטנים ולא מדברים עם אנשי ספרות, אבל אחר כך יש הסוציולוגים של המשפט שלא מדברים כל כך לא עם המשפטנים ולא עם סוציולוגים מזן אחר, אלא כן, יש עוד יותר תהליכים של התמקצעות בבינתחומיות הזאת. הנקודה השנייה של זה, שאני חושב לוקחת אותנו ללב של השיחה, היא הנקודה על התיאולוגיה. כי התיאולוגיה היא לא עוד דיסציפלינה. התיאולוגיה, בטח באקדמיה הישראלית, זה קצת אחרת במקומות אחרים, אבל האקדמיה הישראלית במובן הזה לקחה את גבולות האקדמיה מאוד ברצינות. התיאולוגיה היא לא עוד דיסציפלינה. התיאולוגיה נמצאת בכלל מחוץ לעולם של האקדמיה, וגם כשהיא נמצאת בתוך העולם של האקדמיה, אפשר לדבר על זה, זה מאוד מעניין איך זה קורה בארצות הברית או בגרמניה, כשיש בעצם בתי ספר לתיאולוגיה, ואיך השיחה מתנהלת שם.
אבל אם חוזרים רגע למקרה המבחן שלנו, לחשיבה שלך על אנתרופולוגיה ודרך האנתרופולוגיה ושלי דרך המשפט, הייתי שמח שתגיד קצת יותר. כן. על למה או באיזה מובן, א', אין מקום לתיאולוגיה בשיח האנתרופולוגיה הרגיל, ואולי יותר חשוב, למה מבחינתך זו בעיה, ולמה מבחינתך מתעורר בכלל צורך לנהל שיחה כזו? שי, אני חושב שמה שציינתי כאן הוא רק סימפטום לתהליכים מאוד מורכבים וארוכים. אתה נשמע פחות ברור. עכשיו יותר טוב? יותר טוב. אוקיי, תודה לך שציינת את זה. אני ניגש לתיאולוגיה בצורה די די אסטרטגית. זה מובן שאני רוצה לשאול איך יש משהו שאכן ממשטר בקטגוריה שהיא מאוד מאוד בסיסית וקרדינלית לדיסציפלינה שלי, לאנתרופולוגיה. אנחנו באנתרופולוגיה אמורים לחקור תרבות, culture, right? culture זאת הדרך שלנו להתמודד עם שאלת האחר או השינות. אבל מתברר שכל מה שאנתרופולוגיה כדיסציפלינה אקדמית, מודרנית וחילונית, בצורה הכי אולטימטיבית יכולה לומר על, על האחר או, או השונות, שהיא תרבותית. לא יודע אם אתם שומעים את זה, אבל יש כאן אקט של משתו, של משמוע. אקט של, של משתו, פוליסינג, שאני לא רואה אותו קיים, בתחום מחקר, לא צריך עכשיו בהכרח להתווכח כי כן דיסציפלינה או לא דיסציפלינה תיאולוגיה, אבל ב-field of inquiry, שאין לו את המחויבויות של דיסציפלינה חילונית כמו אנתרופולוגיה. אז כך שהאחר שם והשונות, היא לא משהו שניתן לתחם אותו בשפה סופית. סליחה אם זה נשמע אסוטרי, אני מדבר כאן על finite language, finite language או שפה סופית, לא יודע אם זה תרגום טוב לעברית, ואגב אולי זה המקום שבו אני צריך להודות משהו לתוודות לקהל, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל אני חושב את הדברים האלה לא בעברית, אלא בדרך כלל באנגלית וערבית, אז כך אם לוקח לי זמן לשלוף מילים בעברית, זאת הסיבה, כי זה לא מנהגי לחשוב את הדברים האלה בעברית, אז אודה לכם על הסבלנות. אבל אפרופו, זה היה הערת שוליים. לחזור ליחסי גומלין שאני מנסה לבדוק בין אנתרופולוגיה ותיאולוגיה בספר האחרון שלי ומאחוריו, הוא ניתן אולי להבין מה אנחנו הפסדנו כשעברנו את הביות באנתרופולוגיה. אני מוצא את הדיסציפלין כמשהו שעבר ביות, ביות מדומסטיקיישן, שאין לנו את החופש להתנתק ממה שאני קורא לו שפת הריבון, כדי לחשוב את האחר. הרי אנחנו צריכים להיות אזרחים טובים של האקדמיה, אזרחים טובים של הנאורות, אז אנחנו אמורים לדעת מה מותר לשאול, מה לא מותר לשאול. אחרי שאלת קאנט ב-1784, מהי נאורות, אנחנו למדנו מה זה להיות mature reason, דעת מבוגרת, נכון? mature reason, וזה לשמור על האוטונומיה, סליחה? כן, בוגרת, כן. לשמור על האוטונומיה שלנו, לדבר את שפת הריבונות. אז מה קורה כשדיסציפלינה חילונית ממש מרגישה בבית באקדמיה, החילונית המודרנית, נחשפת לדיסציפלינה שהיא בגדר heresy, כמו תיאולוגיה, שבאמת, כמו שציינת, שאין לה מקום. אין לה מקום באקדמיה, בדרך כלל, זה לא לגמרי מדויק מה שאני אומר, יש divinity schools כפי שציינת, אבל אפשר לחשוב עליהם כ reservation park, הם מתוחמים ויש להם את המקום
שלהם באקדמיה העכשווית. חלד, הספר שלך, שאני חושב שהוא ממש מרתק, בעצם מראה, חוזר לנסות לחפש את מאחורי הקלעים של הכתיבה האנתרופולוגית. הוא בעצם מראיין אנתרופולוגים ותיקים שנמצאים הרבה שנים בשדה, הוא חוזר לממוארז שלהם, והוא מראה שהדיאלוג עם התיאולוגיה נוכח מאוד, לא בכתיבה המדעית האקדמית המחקרית, אבל כן בכתיבה האחרת הזאת, או בחשיבה האחרת הזאת, והדיאלוג הוא לפעמים דיאלוג של שלילה, כלומר איזו מין כתיבה נגד החשיבה או השיחה הדתית-תיאולוגית, לפעמים הוא רפלקציה שלה, לפעמים הוא מנסה באמת לעשות סובלימציה, אבל כל הדברים האלה לא נמצאים בטקסטים האנתרופולוגיים עצמם בדרך כלל, אלא במה שאתה בעצם מאתר, במאחורי, אני חושב ככה לקרוא לזה, במאחורי הקלעים של החשיבה האנתרופולוגית, שבמובן הזה, זה לא באמת היעדרות, זה איזו נוכחות נפקדת של השיח התיאולוגי בקרב האנתרופולוגים שאתה חוקר אותם. אני חושב שזה עוזר להבין גם את המתודולוגיה, כלומר את שיטת העבודה שלך בספר הזה כמי שמנסה להבין את התופעה, וגם בסופו של דבר מצביע במסגרת השיח האקדמי העכשווי גם על ביקורת החילון, על האקדמיה עצמה כשיח מחולן, ואיזה מגבלות מטיל החילון במובן הזה, על המחקר האקדמי, על מה נשאר בחוץ ומה נכנס ומה מותר לו להיכנס פנימה, מה שדיברת עליו כמשטור. תרשה לי כאן אולי כדרך של תגובה, שי, לעלות שאלה שאולי שנינו טוב נעשה אם נתמודד איתה, תוך כדי שעברת על המאמר של חשיבות, how do you say, you turn the table around, למשפטים, אמרת שם משהו מדהים, אמרת, יש רדוקציה שבה the modern science is a flaw, המדעים המודרניים של המשפט, בעצם לא עושים צדק לפנומנה הלגלית, המשפטית. משהו כזה, הפנומנה הלגלית היא משהו יותר רחב מהמדעים המודרניים של המשפט. אני רואיתי את עצמי, גם בספר שאתה מציין ובמקומות אחרים, מתמודד בצורה אנלוגית עם משהו מאוד דומה. יש את תופעת השונות, the phenomenon of difference, אבל אנחנו באנתרופולוגיה, יש לנו רק מדע שממשטר אותנו איך לדבר על שונות. כמו שהמדעים המשפטים המודרניים ממשטרים אותך איך אתה מדבר על שונות. ממשטרים אותנו על איך שאנחנו מדברים על אחרות, אתה אומר, על אדוניס. כן, אנתרופולוגיה, כן, אחרות. אחרות זו מילה יותר טובה, אני חושב, לא? משונות, different, or othering. כן. אז תהיתי, אם יש לך משהו להוסיף, להעיר על המהלך שנראה לי מקביל של הדיסציפלינות שלנו. כן. אני... המחקר האחרון שלי עוסק בחוקי הכשרות, במנהגי אכילה של יהודים ומוסלמים, במקרה של המחקר שלי בגרמניה. אבל השאלה היא באמת שאלה עקרונית. אני חושב שאולי לא תכננתי את זה בדיוק כך, אלא נמשכתי אל הנושא הזה. אבל מה שחוקי הכשרות, הסיבה שבגלל חוקי הכשרות נראים לי מעניינים, זה בגלל שהם מייצרים יחס משולש. בין בני אדם לבין בעלי חיים מותרים ואסורים באכילה, צריך לשחוט אותם, גם במסורת היהודית וגם במסורת המוסלמית, במקרים מסוימים. מייצרים יחס משולש בין בני אדם לבעלי חיים, ולאל, או למסורות הדתיות שלהם. והשאלה, למשל, כדי להדגים בעצם את הפרובלמטיקה, אפשר לקחת את זה בתור דוגמה, השאלה איך להבין את חוקי הכשרות. הרבה מהכתיבה הסוציולוגית, ויש לזה מסורת ארוכה, כמו שאנחנו יודעים, שחוזרת לדירקהיים, אבל גם מאוד דומיננטית בכתיבה העכשווית,
מבינה את חוקי הכשרות כיחסים בין בני אדם, כדרך של היבחנות בין קבוצות שונות של בני אדם, למשל בין היהודים לבין הלא יהודים, זה במיוחד רלוונטי במסורת היהודית, אבל ליצור איזושהי סגירות קהילתית. מה שקשה יותר לתת עליו דין וחשבון בסוציולוגיה של המשפט, תחום שאני עוסק בו, זה למחויבויות שיש לבני אדם כלפי בעלי חיים ומול האלים שלהם, שהם לא קשורים בכלל, או הם לא קשורים בראש ובראשונה ליחסים בין בני אדם, לא קשורים רק ליחסים בני אדם. אז אני חושב שזה מגבלה מסוימת של השיח הסוציולוגי, שכמו שאתה דיברת על הרדוקציה הזאת לתרבות, או הרדוקציה הזאת ליחסים חברתיים, או ההבנה של האל כתותם, או הניסיון להבין את הפונקציה החברתית של הדת, ואז גם לקרוא לתופעות אחרות שממלאות פונקציה דומה, תופעות במרכאות דתיות, כן, כל הזרם או החשיבה האקדמית מסוג הזה, אני חושב, תופסת במובן מסוים את התופעה. אני חושב שהדת פה בשיחה שלנו, התיאולוגיה, היא דוגמה לגבולות בעצם של החשיבה הדיסציפלינרית והאקדמית, ואני חושב שהיא לא דוגמה מקרית. כלומר, אני חושב שצריך לחשוב באמת באיזה מובן, ואנחנו אולי נדבר על זה עוד מעט בהמשך, באיזה מובן זה משאיר לא רק את התיאולוגיה מחוץ לגבולות האקדמיה, אלא גם אולי גם את האומנות והשירה מחוץ לאקדמיה. וצריך לחשוב במסגרת רחבה יותר, על מה נחשב ידע אקדמי ולידי, ומה במדעי הרוח והחברה, ומה נחשב מחוץ לגבולות. נכון. אולי זה מקום אחד שבו אני אוכל אולי להמשיך ולהגיד למשהו שעלית לגבי לחקור את ההיסטוריה של הדיסציפלינה שלי מאחורי הקלעים, as it were, וכך שהלכתי וראיינתי אנתרופולוגים שיצרו לי גמלאות, במיוחד או בסוף הקריירה שלהם. יכול להיות שזה ישמע כעת הטעיה, אבל אני מקווה לחבר ולהגיע לאיפה שאתה נמצא עכשיו. הרי אני סירבתי את ההבחנה הליברלית, אני חושב שעוד פעם ירשנו אותה מכאן, בין ידע טהור וידע פוליטי. ואחד התבטאות של זה, של ההבחנה כמעט דרגר של הפרופסיונלים מול הפרסונלים, כן? כדי לצאת למחקר הזה שעשיתי על תיאולוגיה ואנתרופולוגיה, הייתי צריך לסרב את ההבחנה הזאת. ולכן הרשיתי לעצמי לראיין אנתרופולוגיות ואנתרופולוגים על מה שהם עשו בתוך הדיסציפלינה, ולראות את הקשרים שלהם בחיים האישיים, וגם לבחון את הממוארים שלהם בביוגרפיות, האוטוביוגרפיות, המכתבים וכן הלאה. משום שהנחתי מראש שאני לא צריך לעבוד לפי ההפרדה הזאת בין הפרופסיונלי והפרסונלי. בשבילי זאת אחד האפקטים של ההגמוניה של הפרדיגמה הליברלית, ויותר מזה, אפילו לרדת קומה יותר עמוק, זה אחד האפקטים של פרדיגמת הריבונות. עכשיו אני יודע, כשאתה אולי שומע את המילה ריבונות, אנחנו מיד אולי קופצים שי למישור הפוליטי, ויש סיבות טובות למה זה כך, אבל בוא לא נשכח בבקשה, שהריבון או סוברן, באמת אני חושב על סוברן, אז לא יודע איך זה נשמע בעברית, זה לא משהו שצריך בצורה אינהרנטית רק להתחבר לאיך אנחנו חושבים את הפוליטי, אלא גם איך אנחנו מארגנים את הידע שלנו, את המדעים שלנו, את הדיסציפלינות שלנו. עוד פעם, אני מזכיר את הספר של ברטלסון על ג'ניאלוגי של סוברן, אבל בכל אופן, אתה הבאת לי כאן בתוך הדברים האחרונים שאלת את המאמץ של דורקהיים למשל, ואחד בשבילי המגבלות שלו לחשוב את הדעת, הוא איך בעצם, רציתי להגיד conflate או confuse, לא יודע אם זאת המילה בלבן, אבל הוא בעצם השווה בין החברתי והדתי. סורי, אבל זה עוד אפקט של עוד פעם, משטור. אני רואה אותו כסוציולוג צרפתי, ממסורת יהודית, אולי שרוצה לשמור את ה-laïcité,
של החברה הצרפתית, כן? אז חשוב לו שדת נחקרת ככה, דת מסבירה, מוסברת או מפורשת על ידי מדע, על ידי מדע. אבל זאת המילה האחרונה, זה משהו, כל מה שאני אגיד על דת שהיא חברתית, האם זה האופק האחרון שיש לנו כדי להביט בדת, להגיד ש- at the end of the day it's social or it's cultural, כמו שאנתרופולוגים נוהגים לעשות או נוהגות לעשות, אז ללכת לתיאולוגיה, זה קריאת התיגר שלי, ולנסות להבין דת או תרבות מעבר לדורכן, מעבר לקטגוריה של תרבות. וזה החיפוש אחרי שפה שהיא לא ריבונית. אני רוצה רגע לקחת את הקצה חוט הזה ולשזור אותו בחזרה לכותרת של השיחה שלנו, משמעת ומשמעות, ייעוד ושיעבוד. אבל רגע לדבר על העניין הזה, כי עד עכשיו התרכזנו באמת בעניין של משמעת, ואני רוצה רגע לקשור את זה לשיחה על משמעות. בעצם, במובן מסוים, לפחות עבורי, ברקע של חלק מהשיחה הזאת, עומד דיאלוג עם ובר, עוד סוציולוג חשוב, ועל השאלה של המדע כייעוד, וההבנה של ובר, ההבנה הטרגית של ובר, שבעצם המדע המודרני, ולכן מתוך כך גם האקדמיה שאנחנו חיים בה, הוא מוגבל מאוד ביכולת שלו בפרט להעניק משמעות לחיים שלנו. זאת אומרת, השאלה שאני חושב שהיא תורה פה, אני רואה את דוד הד, אז אני יודע שהוא נתן גם הרצאה על הסוגיה הזאת, של מה התכלית של הידע, מה התכלית של המדע, מה התכלית של המסע הזה והחיפוש אחר האמת שהאוניברסיטה מחויבת לו, שאנחנו כמורים לתלמידים מחויבים להם. כשאנחנו שמים בצד את האפשרות שהיא מאוד נוכחת, אבל בעייתית של אינסטרומנטליזציה מוחלטת של הידע המדעי לטובת התפתחויות או התקדמויות טכנולוגיות או איזושהי סרטיפיקט פרופסיונלי, ואנחנו חושבים על האפשרות שהייתה קיימת במסורות קדומות של דעת כמעניקה משמעות באיזשהו מובן מלא לחיים שלנו, דעת כאיזשהו ייעוד בפני עצמו שהוא בעצם סוג מסוים של גאולה לאדם, איזשהו סוג של טרנסנדנציה. ואנחנו מבינים, אפרופו גם השיחה שלנו היום, שהאפשרות הזאת שהיא קשורה במטאפיזיקה מסוימת, קשורה בעולם שהיה ואולי במובנים מסוימים איננו עוד, איפה זה מעמיד אותנו ואת הידע, ואת הידע האקדמי, לא רק ביחס למשמוע ולמשטור ולצו הריבון, אלא גם ביחס ליכולת שלו להעניק משמעות. ואפשר לחשוב על זה מכל מיני כיוונים, אבל אני חושב שזאת אחת השאלות, כן, פה הנושא הוא לא רק על דת ותיאולוגיה, אלא גם על הדברים שבאופן מסורתי קשורים בשאלות האלה, כמו למשל המשמעות של אמת או דעת בתוך העולם שאנחנו חיים, ותפקידה של האקדמיה. אז אולי יש לי שני דברים לומר כתגובה, בבקשה. קודם כל, אני לא בטוח שהייתי קורא, זה שאלה של טרמינולוגיה, אבל אולי מטרמינולוגיה יש משהו מעבר לפשוט מילים. אני לא בטוח שוובר קדם ראייה טרגית לאקדמיה, יותר מלנכולי, ואני לא בטוח שמלנכולי זה טרגי. הייתי מעדיף לשמור את המילה היפה הזאת טרגי למישהו כמו סופוקליס והנכדים שלו או הנכדות שלו. אבל כשאתה מעלה תכלית הידע, אני תוהה מה מונע מאיתנו היום לראות בתכלית הידע, הידע עצמו, כתובין בפני עצמו, it's own good, בצורה פילוסופית. וזה אחד הדברים שאני חושב צריכים להטריד אותנו, הוא לשאול את עצמנו עד כמה האוניברסיטה של היום, האקדמיה העכשווית, אכן עוזרת לנו להבחין בידע כתובין או לא. כתובין במובן האריסטוטליאני, הפילוסופי, כן?
טובין שמביא לסגסוג אנושי, שעוזר לנו להיות סובייקטים של אתיקה, להיות אתיים, מול האינסטרומנטליזציה של ידע, מול הקוונטיפיקיישן של ידע. בואו נחשוב על כל תהליכי הקידום והערכה באוניברסיטה, ועד כמה הם קפויים למנגונני תבונה כמותית, calculated reason, כמשהו שולט באיך האקדמיה מתנהלת. אני רק אעלה שאלה כאן, אין לי תשובה עליה, לא יודע עד כמה ברור לאקדמיה העכשווית את התבונה שאולי נמצאת בברית החדשה, you cannot serve two masters, לא ניתן לשרת שני אדונים. אני לא יודע עד כמה האוניברסיטה אכן ניתן לפתוח בה כמקום שמקדם ידע כטובין, כן? אני מדבר על טובין אתי, בעוד שהיא כל כך שבויה, זו מילה חזקה, אבל susceptible, חשופה לכוחות המדינה, באשר היא מדינה, או כוחות השוק. כל עוד אלה יש להם כוח עצום על איך האוניברסיטה מתנהלת, אני לא יודע עד כמה האוניברסיטה אכן יכולה להיות נאמנה על הידע כתחליט. אז אני חושב שמה שאתה מדבר עליו כאולי שלב ראשון במחשבה, זה קודם כל המקומות שבהם אנחנו כולנו מזהים השחתה של האקדמיה, רתימה של השחתה, corruption של האקדמיה, שהאקדמיה לא נאמנה לעצמה, שהאקדמיה הופכת להיות כלי שרת לאיזושהי מוטיבציות פוליטיות מאוד מסוימות, או משרתת איזשהם אינטרסים כלכליים והופכת להיות רק כלי לקידום תכליות כלכליות. אני חושב שאת הדבר הזה, את ההבנה הזאת או את האינטואיציה הזאת לא איבדנו. כלומר, אנחנו ממשיכים לשמר איזושהי, אני חושב, הבנה, לפעמים אינטואיטיבית יותר ולפעמים פחות, בעובדה שהחיפוש אחר ידע לא יכול להיות כזה שמכפיף את עצמו, כמו שאתה אומר, לאיזה אדון אחר. אני חושב שהרבה יותר קשה, אבל באוניברסיטה החילונית העכשווית, לנסות באמת לצקת משמעות לרעיון שהיה מובן וברור במסורות אחרות, שבו עצם הידיעה היא, יש בה כוח גואל, שהיא כן, מאפשרת איזושהי טרנסנדנציה, כמו קצת באמת בעולם של היוונים. והשאלה היא ככה, האם אנחנו יכולים לעמוד מאחורי הדבר הזה באותו אופן שבו עומדים מאחורי האידיאל הזה של דעת, למשל בעולם הישיבות, או באותו אופן שבו עמדו מאחורי האידיאל הזה של דעת בעולם של האקדמיה הפלטונית. או שאנחנו באמת צריכים לקחת, כן, זאת אפשרות אחת, או אפשרות אחרת שאנחנו צריכים לקחת ברצינות, זה בצד השני, את הדרמה, נקרא לזה עכשיו, הווברייאנית, על אובדן המשמעות ואובדן הקסם של הדעת בעולם העכשווי, או שיש אפשרויות שעדיין פתוחות עבורנו. אחת שאני חושב שרמזת עליה בדברים שלך, היא באמת היכולת של האוניברסיטה לא לצקת משמעות בחיים שלנו, במובן של להגיד לנו מה הם החיים הטובים ומה הם חיים רעים. לא במובן של להטיף לנו לגבי הדרך הישר והאתיקה שעלינו להלך בה. שבאמת חורגות בצורה, הייתי אומר, גסה, ומערערות בצורה גסה את את מבנה הדעת ואת גבולות הדעת של האוניברסיטה המודרנית. אבל כן, לתת משמעות לא לחיים שלנו אולי, כמו לעולם שאנחנו חיים בתוכו. כלומר, אני מציע איזושהי אופציית ביניים, שנראית לי יותר מתאימה לאוניברסיטה שלנו, לאוניברסיטה, או אני אומר אוניברסיטה, אני מתכוון כמובן גם למכללות, להשכלה הגבוהה שאנחנו מכירים. המשמעות כאן היא לא מהי משמעות החיים, אלא המשמעות כאן היא
איך להבין את המשמעות של העולם מסביבנו. קוראים כל מיני דברים בתוך העולם שאנחנו חיים בו. יש כל מיני תהליכים שהם חלק, הם מעצבים את החיים האישיים שלנו וגם את החיים הציבוריים שלנו. יש התפתחויות שאנחנו מבינים אותן כחלק מההבנה העצמית שלנו, כן? היכולת, אני חושב, של האקדמיה שנשארה שם, היא באמת היכולת לתת משמעות במובן של לאפשר לנו להבין. אני חושב כאן על ארנט ועל המשמעות האקוטית של הבנה כתנאי הכרחי לכל אפשרות של חיים טובים. אז יכול להיות שהאוניברסיטה לא אומרת לנו מהם החיים הטובים, אבל היא עוזרת לנו להבין את העולם שבתוכו אנחנו חיים, את עצמנו ואת סביבתנו, את עברנו ואת עתידנו, באופן שבו אז אנחנו יכולים גם, על בסיס ההבנה הזאת של העולם, גם לפעול בתוכו. אז אני מעלה את זה כאפשרות, אבל בעיקר כשאלה. כלומר, כאיזה ניסיון להתמודד שנובע גם מהדיון הקודם שלנו, בחלק הראשון של השיחה, בגבולות של החשיבה האקדמית והדיסציפלינות. אז אתה מתאר שאיפה בעצם, ולא מצב קיים, שי. כי אני תוהה, באמת מתי האוניברסיטה תחזור להיות באמת, אם בכלל, אוניברסיטה, במובן של, שימו לב לפילולוגיה של המילה, יוניברס, למקם אותנו בעולם, לעזור לו לחשוב את העולם, ולצאת ממשטור המקטעים הזה, שבעצם מחלק את החיים שלנו לספרות, כאילו שהן לא מחוברות. כל עוד זה לא קורה, אני לא יודע איך האוניברסיטה נאמנה לתכלית שלה, או תכין אותנו לחשוב בצורה צלולה, עד כמה כל מאמץ לידע הוא גם מאמץ את. ואחרת, מה שקרה, בוא נגיד, בגרמניה או באירופה בכלל במאה הקודמת, אין סיבה טובה למה שלא יקרה עוד פעם כל עוד האוניברסיטה מתעקשת שיש את הפרופסיונלי ויש את האתי, כאילו שהם the twins shall never meet. כן. אז כמה דברים. אחד, רק לגבי הנקודה האחרונה, אני לא חושב שהאוניברסיטה גם הטובה ביותר יכולה להציל את האדם מהרוע. הצלה? אבל אני חושב שאולי היא יכולה לעורר אצלו הבנה, של הרוע, של סוג הרוע הספציפי שמולו הוא ניצב, או של תהליכים שמתרחשים. אז זה דבר אחד. דבר שני, אז זה לא כל כך משנה, אבל זה ניואנס. אני מוכן להיות אולי קצת יותר נדיב לגבי האוניברסיטה, ולהדגיש את הפוטנציאל, אולי לא ממומש תמיד של האוניברסיטה, אבל זה שקיים שם וזה ש... עד כמה שאנחנו רואים את עצמנו חלק מהעולם הזה, צריכים... אני חושב, להמשיך לקוות שהוא יוכל להתממש או לזהות את המקומות שבהם הוא מתממש. וגם אני חושב, וזה מוביל אותנו, אני חושב שאנחנו צריכים תכף לפתוח את השיחה לשאלות, אבל אני רק אסמן שלא הספקנו בעצם להגיע לנושא השלישי, אלא בעקיפין, שזה באמת ההכרה שהאוניברסיטה, גם ביום טוב, לא יכולה למצות את צורות הדעת והמחשבה, שקיימות, ואנחנו חושבים לפעמים גם על התיאולוגיה וגם על האומנות כתחומים משיקים שהם לא דעת, אלא אולי צורות אחרות של דעת. אז נגיד כך. כן. תודה. אז אם אני מבין נכון, אנחנו מגיעים לזמן השאלות, תודה רבה לחלט, תודה רבה לשי בינתיים, ודוד עד נרשם להעיר ולשאול, אז בבקשה דוד. אחרים מוזמנים להירשם בטקסט. בטקסט. תודה חלט, תודה שי, זה היה נורא מעניין, גם כפי ששי עיר בדרך אגב, זה מתקשר לי היטב הדברים שחלד אמר על האידאל של ידע לשמו שעסקתי בו בסמסטר הראשון בפורום המסוים הזה, אבל אני רוצה למעשה שתי הערות. אחת, אני מסכים לגמרי עם ההערה של שי לקראת הסוף בנוגע לאידאל של הבנה,
אני רוצה לומר משהו על זה שלפי דעתי, הבנה מחליפה באיזשהו מובן את האידאל של הידיעה שהייתה מתאימה באמת לתפיסה הקלאסית, האריסטוטלית או האפלטונית, מהסיבה הפשוטה, שאצל אפלטון ואריסטו, גם חלד הזכיר את זה, הייתה מטאפיזיקה מאחרי האידאלים האתיים והאפיסטמולוגיים האלה, כאשר ידיעה לדעת בשביל אריסטו היא באמת דרך לגאולה, במובן שהשכל, החלק לפחות של השכל הפועל של בני אדם, מתאחד לאחר המוות עם השכל הפועל של אלוהים. וככל שאנחנו יודעים יותר, והרמב״ם כמובן הולך לגמרי בעקבות אריסטו בעניין הזה, זאת צורה של גאולה, למעשה באיזשהו מובן תיאולוגי, לא של דת מונותאיסטית, אבל ללא ספק במובן של מטאפיזיקה וטרנסצנדנציה. לעומת את זה אנחנו איבדנו ברובו בחברה המודרנית או בתרבות המודרנית, מה שנשאר לנו מידע זה כמובן ידע שהוא יותר אינסטרומנטלי, שגם האוניברסיטה מעבירה בפקולטה לרפואה, בפקולטה למשפטים, בחוג לכלכלה, שהידע הזה משרת באמת אחר כך פעילות חברתית מבורכת. אבל מעבר לזה, מה זה הידע לשמו, באמת נשאר משהו יותר ארטילאי, ואני חושב שלכן שי צודק לגמרי, שאנחנו הימרנו את האידאל של הידיעה בהבנה. אנחנו רוצים היום להבין את העולם, כן? בכל המודרנה, זה לא רק היום, ב-300-400 שנים האחרונות, מה שנשאר לנו זה פשוט להבין את הסביבה שבתוכה אנחנו חיים, ושי נתן כמה דוגמאות, אני חושב שהן מאוד טובות לזה. אבל כאן אני מגיע להערה השנייה, שהיא קצת יותר ביקורתית, או שאני מעמיד עמדה יותר, שתראה אולי לכם יותר שמרנית. מה שקראת חלד המשטור, חזרת על זה כמה פעמים. אני חושב שהתפיסה שלנו של מדע, והדרך להבנה או להרחבת הידע, היא פשוט מבחינה אמפירית, הוכחה כיעילה יותר, ככל שיש לנו התמחויות או משטור יותר חריף של דיסציפלינות. כלומר, הקשר בין משמעת לידיעה הוא עניין שהוכח פשוט באופן אמפירי, זה לא טענה פילוסופית, אנליטית, אלא זה טענה בהרבה מובנים אמפירית. ואז אני רוצה להביא כאן בעניין הזה את האנלוגיה לרפואה. אנחנו כולנו יודעים שלמרות כל האידאל היום שחזרנו של רפואה הוליסטית, שהרופא צריך לראות את המכלול של הפציינט, ואני הראשון שמקפל את התועלת העצומה בזה, דרך אגב גם באופן אישי כפציינט, אני רואה את הכוח של רפואת המשפחה, כנגד המומחיות וכו'. אבל זה אנחנו יכולים לדבר בשבח הרפואה הוליסטית, רק אחרי שעשינו התקדמות עצומה בקרדיולוגיה ובחיסונים ובכל ענפי הרפואה שהושגה הודות למשטור מאוד חמור בכל הרמות גם של המתודולוגיה מאוד קשוחה של כתבי עת מתמחים של קבלת אנשים לעבודה או למחלקות בית חולים, שהיא מאוד מאוד ממושטרת במובן האפיסטמולוגי, שלפעמים נראה לנו שמאבד, כמו שחלד אמר, את הרעיון של האוניברסיטה, האוניברסליות הזאת של הידע. מה לעשות? אנחנו עברנו מפאזה אחת לפאזה אחרת, ולכן אני, לסיום, אני רוצה לומר שבסופו של דבר אנחנו צריכים להכיר בעובדה שהאוניברסיטה לא יכולה להסיר לחלוטין את החסמים האלה הדיסציפלינריים. אנחנו כולנו יודעים את זה מהניסיון שלנו כאנשי האוניברסיטה. כל הזמן יש בעין מס שפתיים לאינטרדיסציפלינריות. אנחנו חושבים שזה באמת מאוד מרחיב, ומרחיב את הלב ואת הראש ואת הידע, אבל בסופו של דבר צריך להודות שהתועלת של מגעים אינטרדיסציפלינריים, כולל בין חלד לשי והדיסציפלינות שלהם, היא נשענת על המומחיות הדיסציפלינרית של שניכם, כל אחד בתחומו. כן?
לפי דעתי, להגיד בואו נטשטש את הגבולות, או נבקש מהאוניברסיטה לשבור את, את החסמים האלה, כן, בין החוגים או הפקולטאות, זה לפי דעתי טיפייה מסוכנת, כן, כי אני חושב שגם ההגדרה מחדש, שהיא מאוד פוריה, של כל דיסציפלינה בפני עצמה, שזה אני מבין מה שחלד ובמידה מרובה שי גם רוצים להשיג בעבודות המצוינות שלהם. זה טוב מאוד, אבל זה יבנה לנו מושג חדש של דיסציפלינה שגם בתוכה יהיה משטר. לא יהיה everything goes. סליחה, עריכות הדברים. אני אבקש מחלד ושי להגיב, וגם אוסיף ואומר שאני רוצה ומעוניין להאריך את השיחה בעוד רבע שעה מעבר לשעה שהוקצבה לה, כדי באמת למצות את הדיון. תודה לדוד הד על התגובה המעניינת שלו. ומי רוצה להתחיל, חלד או שי? בוא נעשה את זה בקצרה כדי לקבל עוד שיחות. כן? אני אגיד רק מילה, דוד. קודם כל, תודה רבה. אתה אומר, הוכח אמפירית שידע מומחי הוא חשוב ומשמעותי, ואני הייתי אומר שני דברים. אחד, בתחומים של רפואה, זה ברור, לי לא ברור בכלל, בשום צורה, שידע, כן, לדעת יותר ויותר על פחות ופחות, כמו שמגדירים את הידע המומחי, לדעת יותר ויותר על פחות ופחות, עוזר לנו אם המטרה שלנו היא לא ידע אינסטרומנטלי כמו ברפואה, אלא ידע שמטרתו הבנה. אני חושב שאחת הבעיות הקשות של מדעי הרוח וגם החברה היום, זה ההתמקצעות הזאת, שמקשה עלינו להבנה, כן? הדברים, כן, ככל שהדברים הופכים להיות יותר מורכבים ויותר מומחים, כך לפעמים אנחנו מאבדים את היכולת שלנו להבין ולראות את התמונה הכללית. עד כדי כך שאני שותף עכשיו ביוזמה, שאני לא יודע לאן היא תוביל, אבל היא ניסוי מעניין, לדוקטורט, ליצור מסלול של דוקטורט, לא בישראל, ליצור מסלול דוקטורט בלא התמחות. כלומר, שבו מותר לשאול ברמת הדוקטורט שאלה שהיא עקרונית וכללית, ולא שאלה שהיא שאלה מתמחה, ואיך ייראה דוקטורט כזה. תודה, שאני במשפט אחד, דוד, ותודה לך על ההערה. אני מקווה שאני שמעתי מישהו שאומר שאם אני מבקש ומקדם דיאגנוזה לאפקטים של משטור באוניברסיטה, זה קריאה להתנערות ממשמעת, מדיסציפלין. אנא, אז רק חשוב לי שנשמור על ההבחנה החדה הזאת, להבחן משהו כממושטר או לבקר משהו כמשטור, זה לא קריאה לומר, let's get rid of discipline, במובן של משמע. לא. זה הכל. איבדנו קצת את חלד. עוד פעם, איבדתם? תחזור בבקשה למשפט. כן. אני רק ביקשתי מדוד, לא לבלבל בין ביקורת על משטור באקדמיה לקריאה להתנערות ממשמעת. Okay. אתה בדיוק ציינת אנשים כמו רמב״ם, אני חושב גם על מישהו במסורת האסלאמית כמו אל-פראבי ואל-גזאלי, שגם אצלם הייתה ראייה של איחוד המדעים, ואי אפשר לחשוב עליהם כאנשים שלא ממשמעים. כן. עוד שאלות ועוד שואלים, לא שאין לי שאלות, אני רוצה לתת הזדמנות לאחרים, אחרות, ואם אף אחד לא נכנס, אז אני אקח את זכות השאלה, ואני חוזר לאמירה של שי, גם בעניין עניין שיש לי במדעי הרוח ורפורמות שם, אני איש מדעי החברה, אבל מתעניין בתהליכים הדיסציפלינריים במדעי הרוח. ושי אומר למעשה שהבעיה היא גם של מדעי החברה. הוצאנו את הרוח מהחברה ואת החברה מהרוח, אבל
ובשתי הדיסציפלינות אנחנו יודעים יותר ויותר על פחות ופחות, אבל ואם כך, ואם אני מקבל את העמדה שלך, בניגוד לעמדה של דוד, אז השאלה, איך משנים, ומה משנים, ואיך יודעים מתי לשנות. עכשיו, ואיפה הצורך הדחוף לשנות, האם זה יותר במדעי החברה או במדעי הרוח, כי כבר עלה כאן מתוך השיחה שלא דין הרפואה, דין מה שקורה בתחום הרפואה, כדין מדעי הרוח או מדעי החברה. אז זו שאלה ראשונה, יש לי עוד אחת, אבל אני אשמח לשמוע את דעתכם. אני חושב שההתחלה שלי הייתה קצת מבלבלת, כי שוב, כי אם הבעיה זה שיש לנו מדעי חברה בלי רוח, ומדעי רוח בלי חברה, אז כל מה שצריך זה לחבר את הפקולטאות, והכל יסתדר. אבל אני חושב שזאת הייתה רק הפתיחה, ומה שקורה או מתבהר תוך כדי השיחה, זה שאין רוח. אין רוח. מה שמחליף את מקומה של הרוח, רק שנייה, שי, לפני שאתה רץ קדימה, אתה אומר אין רוח, למה אתה מתכוון? אני מבין, אני מיד, זה המשפט הבא. אין רוח, כי מה שמחליף את מקומה של הרוח, זה הקטגוריה של תרבות. מה שמחליף את הקטגוריה של, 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 של רוח, זה הקטגוריה של, של תרבות, ואנחנו רואים את ההשפעה העצומה שיש על, של, על מדעי החברה, כלומר על מדעי התרבות, בתחומים כמו ספרות והיסטוריה. פילוסופיה אני משאיר רגע בצד, זה סיפור אחר. אבל אנחנו רואים איך שבעצם נולד משהו רחב מאוד שאפשר לקרוא לו cultural studies, לא כדיסציפלינה מתמחה, אלא איזה רוח כזאת של cultural studies שמנשבת גם במדעי החברה, בצד הלא אינסטרומנטלי, בצד הלא כמותני, וגם במדעי הרוח. ובעצם הבעיה היא לא הבחנה הדיסציפלינרית בין מדעי הרוח ומדעי החברה, כמו שאני קורא את זה, אלא להפך, שותפות הדרך בין מדעי הרוח ומדעי החברה, כשהרוח הופכת להיות תרבות. זה הדבר שאנחנו הדגשנו כאן בשיחה, והרוח היא כמובן קשורה למה שדוד הזכיר כמטאפיזיקה, למה שחלד מדבר עליו כתיאולוגיה, למה שאני חוקר. בהקשר של הדת. אז אני רוצה ללחוץ אליך כאן, כי זה, אני מרגיש שהדברים חשובים, אבל הם לא ברורים מאליהם. אני מזהה את העלייה של לימודי תרבות, ואת הגשר שהם יצרו בין חלקים במדעי החברה למדעי הרוח. אבל למה הם אשמים ביצירה, אשמים ב... החלשת הרוח, או, ואיך אתה רואה את הרוח נחלשת בכלל, כלומר, המטאפיזיקה, הפילוסופיה? אני חושב שלדבר על השמה פה זה קצת כבד על הדבר הזה, כי יש פה באמת רוח, אם נשתמש בין הזאת, רוח התקופה. זה לא פשוט כל כך להבין, איך אפשר, אם אפשר, כנראה שאי אפשר להחזיר איזו מחשבה מטאפיזית כזאת. למשל, להגיד שבאיזשהו מובן לימודים הם יכולים לגאול את הנפש שלנו. באיזשהו אופן רציני לדבר על הדבר הזה, זאת לא אופציה. ובאותו אופן קשה לדבר על אובייקט, כלומר, על מושאים שהיו מזוהים במובן הזה עם הרוח, עם היכולת הזאת של טרנסנדנציה בתחומים השונים, עם אומנות, אני רואה פה את מורי ואת הקולגה שלי, מני מאוטנר, את האפשרות של אומנות שכתב ועסק בשאלה הזאת של עד כמה אומנות יכולה באמת להיות מקום של טרנספורמציה אישית. שאלות כאלה הן שאלות קלאסיות של חשיבה על הרוח במסורת, בוא נגיד במסורת שאנחנו מכירים אותה בין היתר כמסורת של האידיאליזם הגרמני. אבל אני רק אגיד שאני לא מחויב רק למסורת הזאת, זה לא נראה לי הסיפור, כלומר, רק הסיפור על הרוח הזאת, על הגייס, ועל האופן שבו הוא מתגלגל בקולטור, בשאלה של תרבות, ומתוך כך באיזושהי רדוקציה של עולם הרוח לעולם התרבות. אני חושב שבעיה דומה, אבל זה באמת אי אפשר היה להגיד על זה יותר משתי מילים היום, מתרחשת גם ביחס שלנו אל הטבע. זאת
כלומר, יש פה מהלך, מהלך כפול, גם מה קורה לרוח, וגם מה קורה ביחס שלנו אל, אל הטבע ולעולם של הטבע בתוך, בתוך הסיפור הזה, מה שמדעי הסביבה לא מסוגלים באמת להתמודד איתו, וזה כנראה לשיחה אחרת. אז אם נשארים רגע בתחום של הרוח, אני חושב שזה, שזה דרך לתפוס את הסיפור. כן. שי, תודה לך. דוד, מותר לי להגיב? בהחלט. דווקא אני מרגיש כן בנחת להשתמש במילה השם, או השני, אבל לא מאשים את הדיסציפלינות, כי בסך הכל אני רואה אותם כסימפטומים. איך הידע מחולק היום באוניברסיטה עבורי? אני יותר מבין אותם כסימפטומים של חטא קדמון. וחטא הקדמון שלי הוא פרדיגמת הריבונות. אז הייתי, אני אומר את זה פלייפולי, אבל הייתי מאשים את הובס בלווייתן, על זה שיוביל אותנו לחיות תחת הכוח העצום של ריבונות, ולהשוות בין ריבונות וחירות. תראה בבקשה, שי, איך ש... כמו שבנגיד, המדינה המודרנית, מדינת הלאום, היא אחד התבטאויות של ריבונות, כי למדנו, כפי שחנה ארנדט מזכירה לנו, להשוות, to treat as equal, בין ריבונות וחירות. שים לב איך גם המדעים מתנהגים כך, וגם אפילו הסובייקט, the individual של מדינת הלאום. מי הוא האינדיבידואל הפרדיגמטי של המדינה המודרנית? האינדיבידואל האוטונומי, הרציונלי, נכון? דרך כלל ליברלי, ההבנה המשפטית הזאת של הסובייט, the free choosing autonomous liberal subject. אני חושב משהו מאוד אנלוגי, דומה עם המדעים. אם נחזור למשל, רק למשל, לטקסט קנוני, בוא נגיד, של דורקן, what is a social path? אם תחזור בבקשה שעד את זה אני אומר לכולם לטקסט הזה, שבו מישהו כמו דורקן, מנסה לכונן, להקים מדע חדש, שנקרא סוציולוגיה, קשה לו לזהות את הנימה של הפרדיגמה הסוברנית, שעובדת דרך המילים שלו. כמובן, הנה יש לנו מדע חדש, קוראים לו סוציולוגיה, הוא לא פסיכולוגיה, הוא לא ביולוגיה, הוא לא פילוסופיה, הוא אוטונומי, הוא קיים בפני עצמו. אז אם אתה רוצה לשאול האם אפשר להאשים מישהו, ואני יודע שיש בעיה לדבר במונחים האלו, אבל just to ללכת על זה לרגע. אבל חלד, הדברים שלך חשובים ומעניינים, אבל אני רוצה לדחוק בך להיות קצת יותר ברור. כן. אתה מצביע על התפתחויות בחשיבה שלנו, החשיבה הפוליטית, חברתית שלנו, מאובס והריבונות ולוויתן, אתה חוזר לדורקהיים ובניית הדיסציפלינה הסוציולוגית, כן. אבל איך הם מוצאים את הרוח? האם עליית האדם הרציונלי או הרציונליות האינסטרומנטלית ולגיטימיות אינסטרומנטלית, נחזור לוובר וכדומה, בהכרח מוצאים את הרוח, ואז עולה השאלה איפה ההשחתה, איפה הפגיעה, אבל אולי זה שאלה נוספת שאני רוצה לשאול לאחר מכן את שניכם, אבל עדיין הקשר, עצם הצלחת האחד, הפרויקט הריבוני והפרויקט של בניית המדע, מדעי החברה, מדעי הרוח והאוניברסיטה, האם הם בעצמם אשמים ברוח? אני עוד לא רואה, בנפילת הרוח אני עדיין לא רואה את הקשר. איך אתה מחבר? דרך דומיננטיות? אתה שואל איתי, דוד? כן. במקרה של דורקהיים, אני אקח כדוגמה קונקרטית, הוא בפירוש מסביר לנו מה מותר לשאול ומה מותר, ולא מותר לשאול בסוציולוגיה. מה לגיטימי ומה לא לגיטימי, מה קשר ולא קשר לשאול. וגייסט או רוח או המטאפיזי הוא בהחלט, אין לו מקום בסוציולוגיה, בוא נגיד. סוציולוגיה זה חברה. שאלות על אל או אמונה באל, זה משהו לגיטימי לאנשים מחוץ לאקדמיה להאמין בו, אבל סוציולוגים קשרים וטובים אסור להם להאמין. כנ"ל גם באנתרופולוגיה. אז בזה אני מאבחן
מהלך של בניית ריבונות, ריבונות של דיסציפלינה, שהיא אנלוגית כמו ריבונות של, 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 של ישות פוליטית, כן? בהבנה אנלוגית. אולי אפשר להגיד ככה ש... חלד, אם תסכים לניסוח הזה, שמה שקורה בדיסציפלינות, וזה קשור גם למה שדוד הד אמר, זה רצון לפתח יותר ויותר שליטה, יותר ויותר ודאות על מושאי המחקר. והרצון הזה ליותר ודאות ויותר שליטה חל גם ברפואה וגם במדעי הרוח. אני יותר ויותר מומחה ולכן יש לי יותר ויותר שליטה במה שאני חוקר, במושאים שלי. והרעיון הזה ש... ולכן יש דברים שאני לא יכול לחקור אותם, כי לגביהם לא יכולה להיות לי ודאות. זה המהלך קצת. מה שאני לא יכול לדעת בוודאות, נמצא מחוץ לתחום הדיסציפלינה, או מחוץ לתחום האפשרות של ידע, ידע אקדמי. והאנלוגיה פה לריבונות, טוב, היא מורכבת, אבל היא קשורה גם לרעיון הזה ש... של רצון לשלוט וליצור ודאות בתוך העולם, כאחד מהסממנים המובהקים, של הריבונות של הריבון המודרני, לייצר יותר ודאות ושליטה בתוך המרחב, נגיד, של האזרחים. זה דורש יותר עבודה, אני חושב, ממה שאנחנו יכולים לעשות כאן, אבל אני מסכים עם חלד שברמת הפשטה מסוימת אפשר לראות גם את הקשר בין בין הריבונות של הדיסציפלינה לריבונות של השליט הפוליטי. כמסעי טיהור, בוא נגיד, של בוא נגיד במקרה של הוב זה, זה המדינה או תרבות או הפוליטי מול הטבע או האויב או הפראי, וכנן לגבי המדעים, כן? שכל מדע הוא קיים בפני עצמו, אוטונומי. כן. כן. תודה חלד, תודה שי. שאלות נוספות, הערות נוספות? אם לא, אז אני אבקש מכם לחזור לשאלה של, או לנושא של השחתה ושחיתות באקדמיה או באוניברסיטאות, במכללות, כשאתם אומרים השחתה או שחיתות, למה אתם מתכוונים? איפה הרף שלכם? אני, עוד פעם, לפחות מבחינתי בשיחה, השחתה זה באמת איזה רף של מינימום. ואני חושב שעל המינימום הזה אנחנו מזהים אותו, רבים מאיתנו מזהים אותו וקל לנו לזהות אותו כשקורית השחתה כזאת. בסדר, אפשר להתווכח בדיוק איפה עובר הגבול, אבל אלה המקרים הקיצוניים. לפחות מה שמעניין אותי בשיחה הזאת זה לא המקרים של ההשחתה הגלויה, הסקנדליוזית, התערבות של השר בתכנים, השפעות של משרד האוצר על המבנה הפנימי של האוניברסיטה, את כל הדברים האלה אנחנו מכירים בהקשרים אחרים. אני חושב לפחות מבחינתי הסיפור הוא לא על השחתה, אלא באמת על האתיקה שלנו כמורים, בוא נגיד, וכחוקרים. ואיפה המחויבות שלנו למה שאנחנו, לייעוד שלנו כמורים בראש ובראשונה וגם כחוקרים בתוך האוניברסיטה. מתי אנחנו באמת יכולים לסיים את יום העבודה עם אותו סיפוק, למה אנחנו לא יכולים לסיים את יום העבודה עם אותו סיפוק שיש לרב בישיבה שמסיים את יום העבודה שלו? לא, לדבר על זה במושגים של עבודה כבר מסביר את ההבדל. ובהינתן שזה לא יכול להיות אותו דבר בעולם שבו אנחנו חיים, איפה אנחנו כן מצליחים למצוא ולצק את משמעות לתוך העשייה המחקרית שלנו? זאת נראית לי השאלה של האתיקה של האקדמיה, והחידה, אני חושב, הוא האתגר שאנחנו כמורים לדורות הבאים צריכים לשאול את עצמנו. תודה שי. חלד רוצה לענות על השאלה הזאת? אני חושב ששאלת השחתה, corruption, מאוד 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 מורכבת. אין ביכולתי כעת לדבר באיזה רבדים אני מזהה או מרגיש או קובע את ההשחתה, אבל שני רבדים או שני מקומות קונקרטיים כן מיד קופצים. למשל, כל העניין הזה של כימות, quantification. אני בא מההנחה שישנם ערכים בחיים שלנו כבני אדם,
ערכים עליוניים, you know, values with big V, שלא ניתן לכמת אותם. אבל ככל שהשנים עוברות, המשטר הזה של כימות הולך ומשתלה על, על איך אנחנו מתנהלים כאקדמיים. אני חושב שאתה לא קשה להביא דוגמאות על איך אנחנו מפרסמים, איך אנחנו מעריכים אותנו וכן. וזה כמעט טריוויאלי לומר את זה. עכשיו, יותר מעמיק ויותר מדאיג, אני חושב, הוא השחתה של הקשר שלנו כאקדמיים עם מה שנקרא הפוליטי, with the political field. אני חושב משהו התקלקל, לא יודע לומר איך, מתי, על איך אנחנו מבינים את עצמנו כסובייקטים פוליטיים. משהו קלוקל בקשר שלנו כאקדמיים, כאינטלקטואלים, מה שנחשב לפוליטי. ואני תוהה עד כמה, אפרופו אשמה, לחזור ולהאשים את קאנט, שהדגיש שחייב להיות ידע פוליטי וידע טהור. ואת התוצאות והתוצאות הקטסטרופליות של זה, אולי אנחנו עדיין חיים היום. אחרת... תודה חלד, אני רוצה להזמין עכשיו את ה... אנחנו לקראת סיום. אני רוצה להזמין שלוש תגובות של המשתתפים, שלושה משפטים מכל אחד, לחלד ולשי, משהו שיקחו איתם הביתה ויסיימו את היום הארוך שלהם, לקראת הסוף יום ארוך בצורה יותר טובה, כמוני. אז אני לקחתי מהם, ואנחנו כולנו, אני מקווה, ואני מזמין תגובות. אני יודע שזה לא מקובל, זה די פותח את, את הבמה, אבל תמיד אפשר לערוך את הוידאו ולסיים כרגיל. אז אני זורק את הכפפה אליכם, המשתתפים, דוד עד כבר דיבר, אבל הוא מוזמן, אבל אני אקח אחרים. אני אקרא לכם להצטרף, לפתוח את המיקרופון ולהצטרף ולהגיד משהו. זה כמובן יכול להיות עם תודה. אני לקחתי איתי את האנלוגיה בין הריבונות המדינית לבין הריבונות הדיסציפלינרית, ואני חושב שזה, זאת אנלוגיה מאוד פוריה, ויש לי כבר עכשיו, אני מגלגל מחשבות, כמובן, היחס לריבונות יכול להיות יותר או פחות חיובי ממה שחלד מציג את זה, אני לא בטוח שהובס הוא ה-original sin, כי יש לי אולי יחס אחר למושג הריבונות הפוליטית גם, לעומת חלד, אבל אני חושב שזה יופי של השוואה מבחינה מושגית. תודה רבה. תודה, אני מסכים, אני מסכים איתך דוד, בדרך כלל אני חושב על האוניברסיטה כממשל פאודלי, שבו הדיסציפלינות הן הריבוניות והן קשרות קשר כאילו כמעט שולי לתוך המכלול הזה שנקרא אוניברסיטה, אבל זה בהחלט נקודה למחשבה. עוד אנשים? אם לא, אז אנחנו נסכם כאן. אני צריך לבדוק את עצמי למה השיחה לא יותר דינמית. תוכלו לכתוב לי ולהציע לי הצעות בהמשך. כולם מכירים את האימייל שלי, קשה מאוד שלא להימנע מהאימיילים שלי. ואני רוצה לבקש משי וחלד להגיד מילה אחרונה לסיכום, אם יש לכם, אם תרצו. איזה מסר אולי הייתם חושבים שניקח כאן מהשיחה הזאת? במשפט, משהו שממצא את המסר שלו. אפשר כמובן להרחיב. לא, באמת יש לי רק להגיד תודה. תודה לדויד ותודה לכל אלה שנכחו היום, ובאמת תודה לך שי על השיחה שנהלנו במשך השבוע. תודה לכם. תודה רבה לכולם, ותודה רבה חלד מיוחדת לך, באמת על השיחה הזאת. וגם על המשך השיחות שעוד יבואו, אני חושב שהאופן שבו חיברת את השיחה הזאת של האקדמיה לשאלה של הפוליטי, אני חושב שהיא מאוד מהירת עיניים, אני מצטרף, וגם מעוררת שאלה לגבי מה בדיוק אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים מה פוליטי. אני חושב שבהקשר של השיחה הזאת אנחנו מצטרפים ומתכוונים. אז תודה רבה. תודה רבה שי, תודה רבה חלד, תודה רבה לכם, ניפגש בשבוע הבא.
במפגש נוסף של מעברים, והפעם עם אלכס דובוצקי על המתמטיקה בישראל, עבר ועתיד, חגיגה סביב המצוינות של מתמטיקה. תודה רבה לכם.